בנק בחוץ לארץ, התשעה 2015, של חברת הכנסת מרב מיכאלי. 10 דקות לרשותך, חברת הכנסת מרב מיכאלי, ושתי... תודה רבה, אדוני. חבריי, חברותיי, חברות הכנסת. רק דקה אחת, חברת הכנסת מרב מיכאלי. מי משיב מטעם הממשלה? שרת המשפטים רשומה, אבל היא איננה. היא פה, אני שומעת אותה צועקת. שרת המשפטים. גלנט, גלנט איננו, איפה הוא? את יכולה להתחיל את הנאום, ונקווה ש... נקווה שימצא שר, כן, באולם, שישו. ונקווה שימצא שר שיהיה מוכן להשיב, משום שהאמת היא, אדוני היושב ראש... רבותיי, אני לא בהצגה. 100%, בכיף. מי צריך להשיב? לי רשום שרת המשפטים. גלנט. אוקיי, השר גלנט. לא, אני, תודה רבה לך, אדוני היושב ראש, אתה מחפש שר שישיב, משום שהאמת היא שממש לא ברור לי מדוע תתנגד הממשלה או תתנגד הקואליציה להצעת החוק הזאת שלי, שהיא באמת הצעת חוק של שקיפות בסיסית. בימים אלה שבהן א' מובן לנו יותר מאי פעם, עד כמה נדרשת שקיפות מנבחרות ונבחרי ציבור בשביל שבאמת הציבור תוכל לדעת במי היא בוחרת והאם הוא או היא באמת רוצים לבחור באדם הזה. ויותר מזה, אדוני ראש הממשלה, אחד הדברים שהיום אנחנו הכי מרוכזות ומרוכזים בהם זה באמת למצוא הון שחור, למנוע הלבנת הון, להתמודד עם כל הדברים האלה. לכן הצעת החוק שלי אומרת דבר מאוד מאוד פשוט. כל חבר חברת כנסת ושר, שרה, נדרשים להגיש הצהרת הון כשהן נכנסות לתפקיד ובעצם כשהן יוצאות ויוצאים מהתפקיד. הצהרת ההון כוללת את כל הנכסים שיש להם, את כל החשבונות, כולל אם יש להם חשבונות בחו"ל. האם ידעתן, חבריי וחברותיי, שיש דבר כזה, שיש חשבונות בחו"ל לבני אדם? עכשיו, יש חשבונות בחו"ל שמשמשים מקלט מס, יש חשבונות בחו"ל שהם יותר משתלמים, יש חשבונות בחו"ל שהם פשוט בחו"ל ולא בארץ. כסף שמושקע לא בכלכלת ישראל, אלא בכלכלות אחרות. עכשיו, הצהרת ההון הזאת, אדוני יושב הראש, היא חסויה. היא נמצאת בכספת, בכנסת, וזה בסדר גמור. אני מבקשת לעשות תיקון קטן שאומר שהחלק של חשבונות בחו"ל יהיה מפורסם לציבור. ואומר מדוע, חבריי וחברותיי. מנהיג בישראל או מנהיגה בישראל שמוצא לנכון להשקיע את הכסף שלו מחוץ לישראל, אם מטעמים של תשלום מס מופחת, אם מטעמים של חוסר אמון בכלכלת ישראל, אולי מה שקורות וקורים בעסק הזה של הכלכלה, פיזור סיכונים, אם יש מישהו מהח"כיות או מהח"כים או מישהו או מישהי בממשלה שלא מאמינה בכלכלת ישראל ומרגישה צורך לפזר סיכונים בהשקעות שלה, אני חושבת שמגיע לציבור לדעת את זה. אני רוצה לדעת מי מהנבחרות והנבחרים שלנו רוצה לשלם פחות מס במדינת ישראל, רוצה לקחת פחות חלק בנטל הזה שכולנו שותפות ושותפים לו, מס הכנסה שמממן בעצם את התשתיות שלנו, את השירותים החברתיים שלנו, את תקציב הביטחון שלנו. אני רוצה לדעת האם יש נבחרות ונבחרים שבוחרים להשתתף פחות בנטל הזה, ובעיקר אני רוצה לדעת מי בוחר לא לתת אמון בכלכלת ישראל, שלפי ראש הממשלה וכל הקואליציה וכל המסכימות ומסכימים שהיא כל כך פורחת וחזקה בימים אלה, מי בכל זאת בוחר לא לתת בה אמון ולשים את הכסף שלו במדינה אחרת? אני חושבת, אדוני, שזאת הצעה באמת פשוטה, הגונה, היא מדברת על שקיפות בסיסית ויושר של נבחרות ונבחרי ציבור מול הציבור הגדול בישראל שצריך לתת בהם אמון. לדעת מי מהם, אם בכלל, בוחר או בוחרת לשים את הכסף שלה בחשבונות בחו"ל. אני ממש אשמח באיזה עולם מישהו או מישהו או מישהי בממשלה או בקואליציה מוצאות סיבה להתנגד לה. תודה רבה.
תודה לחברת הכנסת מרב מיכאלי. אני מבין ששרת המשפטים תשיב. השרה איילת שקד תשיב בשם הממשלה. בטח אכלתי. אדוני יושב הראש, כנסת נכבדה, חוק חסינות, לא, דיברתי עם מכינת צהלי, אתה שומע? דיברתי עם מכינת צהלי. מרכז יעקב הרצוג. הוא רוצה אישור מאיתנו לכל דבר. מי עונה? מי בא? מה אנחנו מעלים? בחוק שלו דיברתי עם מכינת צהלי. דרך אגב, מי שביקשה ממני זה ליזה לוי, אחלה מכינה, ממליצה לך גם. הנה, תומך בי יושב ראש האופוזיציה. אני ורעייתי תומכים בצהלי, וזה במרכז יעקב הרצוג. כן? לא תתחמקי. טוב, אדוני יושב הראש, כנסת נכבדה, חוק חסינות חברי הכנסת, זכויותיהם וחובותיהם, קובע כי חבר הכנסת או מי שחדל מהיות חבר הכנסת, יגיש הצהרת הון כפי שנקבע בכללי האתיקה לחברי הכנסת. פרק ו' לכללי האתיקה של חברי הכנסת קובע הוראות בדבר הצהרת הון שיש להגיש, ובכל זאת הפרטים שעל ההצהרה לכלול. בהצעת חוק חסינות חברי הכנסת, זכויותיהם וחובותיהם, תיקון, הצהרה על חשבונות בנק מחוץ לארץ, מבקשת חברת הכנסת מיכאלי לקבוע בסעיף נפרד שיתווסף לחוק החסינות חובת הצהרה על חשבונות בנק בחוץ לארץ. האמת שפשוט אין לי שמץ של מושג אם החוק הזה הוא טוב או לא, מכיוון שהחוק לא הובא לדיון בוועדת שרים לענייני חקיקה. ועדת השרים לא קבעה את עמדתה מכיוון שהחוק לא הוגש לה. לא שמעתי אף עמדה של שר אחר, לא שמעתי אף עמדה של משרדי ממשלה, ולכן בהתאם לתקנון עבודת הממשלה, עמדת הממשלה היא להתנגד להצעת החוק. מכיוון שחברי הקואליציה לא יצביעו על הצעת חוק שהם לא מכירים, לא שמעו עליה ולא יודעים מה יש בה. אני אומרת לך כחברי הכנסת, אין לי מושג מה יש בהצעת החוק הזאת. ולכן לא, אני לא אקרא אותה, יש עבודה מסודרת. את יכולה להעביר אותה, מכיוון שזה דרך אגב נוגע לעבודת כנסת, את יכולה להעביר אותה גם להנהלת קואליציה, גם לוועדת שרים. אני לא חושבת שטרחתם לעשות את זה, ולכן עמדת הממשלה היא להתנגד. כל הצעת חוק שעוברת אנחנו בודקים ביסודיות, שומעים את כולם ומגבשים עמדה. אם את רוצה, את יכולה לבחור לא להצביע ולהעלות את זה לוועדת שרים או להעביר את זה להנהלת קואליציה. זה לא קשור להצעת החוק, סליחה. אני מפרסמת את ההצבעותיי, כל אחד יודע על מה הצבעתי, איך הצבעתי, על מה הצבעתי. אני חושב שהשרה נתנה פתח מילות מכובד לחברת הכנסת מרב מיכאלי. אני הצעתי לחברת הכנסת מרב מיכאלי, אם היא רוצה שיהיה על זה דיון. אוקיי, תודה. לא, רגע, אני לא סיימתי. אני רוצה לנצל את ההזדמנות שיש לי כאן במליאת הכנסת ולדבר על מה שקרה אתמול, על הנאום של הנשיא טראמפ. בטח גם אתם כמוני ישבתם מול הטלוויזיה בשעה בערך 9:30 וראיתם את הנאום של הנשיא. אני רוצה להגיד שמדובר בנשיא אמיץ, מנהיג, כי לקבל כזאת החלטה זה דבר שהוא לא פשוט בכלל. אני חושבת שהנשיא הבין את החסרונות שיש בהסכם הקיים, וההודעה שלו, אם באמת המעצמות ומדינות אירופה יירתמו למהלך שהוא מוביל, ההודעה שלו יכולה בעצם להביא לשיפור ההסכם, לא לביטול ההסכם, אלא לשיפור ההסכם. יש שני דברים משמעותיים, יש יותר, אבל שני דברים מאוד משמעותיים שלא קיימים בהסכם והם הכרחיים.
דבר אחד זה פיקוח גם על הנשק. היום לפי ההסכם הקיים, איראן יכולה בעצם לפתח ולייצר איזה טילים שהיא רוצה, כמה שהיא רוצה. ברור שזה לא מתקבל על הדעת וזה דבר שדורש פיקוח והסדרה. ודבר נוסף, סעיף השקיעה, הסנסט, ההסכם בעצם הולך ודואך. ובין עוד 7-12 שנה, איראן תוכל לייצר ארסנל של נשק גרעיני, והנקודה הזו היא חשובה מאוד על מנת למנוע מאיראן לפתח נשק גרעיני. הנקודה הזו חייבת להיות ברורה, שאיראן גם עוד 7 או 10 שנים לא תוכל לפתח נשק גרעיני. יש עוד נקודה שהיא מאוד מאוד חשובה, וזה הסנקציות. כשארצות הברית אומרת שהיא תטיל סנקציות, יש כמה סוגים של סנקציות. סנקציות ראשוניות זה שחברה אמריקאית לא תוכל לסחור עם איראן. הסנקציות היותר משמעותיות זה שאף חברה שסוחרת עם איראן לא תוכל לסחור עם ארצות הברית. זאת אומרת שחברות אנגליות וגרמניות וצרפתיות יעשו את החשבון שלהן והן יגידו, עם מי כדאי לי לסחור? עם ארצות הברית או עם איראן? התשובה היא כאמור פשוטה, ואם הסנקציות האלה באמת התחדשו, אז כלכלת איראן, שגם היום מצב מאוד קשה, תהיה מה שנקרא בברוך רציני. וזה בעצם, אני חושבת שגם בנאום שלו, הנשיא טראמפ גלגל את הכדור לעם האיראני, ופנה לעם האיראני, ואמר לעם האיראני, הבחירה היא בידיים שלכם. אתם יכולים לבחור האם להמשיך להיות בני ערובה של משטר האייתולות החשוך, של הדיקטטורה החשוכה הזאת, או לצאת לחירות ולקחת את הגורל שלכם בידיכם. העם האיראני הוא עם מוכשר, עם תרבות ומסורת עשירה, עם שיכול באמת להוביל את המדינה שלו להיות אחת המדינות המפותחות והחשובות בעולם, והוא כבול בידיים של דיקטטורה חשוכה. ואני חושבת שהנשיא טראמפ בעצם גלגל את הכדור אל העם האיראני. עכשיו, אבי נולד באיראן. הוא בן למשפחה עיראקית שנולד בטהרן וגדל עד גיל 6 בטהרן. והרבה פעמים הוא סיפר לנו על החיים היפים והטובים שהייתה למשפחתו בטהרן ולחברי הקהילה היהודית בטהרן. אני אשאל אותה. רוצה לשאול משהו? אז הרבה, היא רוצה לדעת תוך כמה זמן היא תקבל תשובה מוועדת השרים לעניין החוק שלה. היא מסכימה לדחות בהתאם למשהו. את יכולה להעלות את ה... צריך להעלות את החוק במסגרת המכסה שלכם, ואם תעלו אותה... לא צריך. מאחר ואת נתת תשובה, רק במידה והממשלה בוועדת השרים תקבלה החלטה לכאן או לכאן, או להסכים להעביר את ה... למה? ואז מביאים את החוק להצבעה בלבד. אפשר, את דיברת על זה עם חברי הקואליציה, עם החוק? כן, דיברתי עם דודי היום. ודודי תומך בחוק? דודי לא מכיר את החוק. אז תשים את זה על סדר היום במסגרת המכסה של המפלגה שלה. אבל אמר לך יושב ראש, לא צריך מכסה בשביל זה. בטח שאתם צריכים רק להתחיל בצעת המכסה שהשתמשה כבר במכסה. המכסה זה היום, תשובה והצבעה זה בלי מכסה, זה רק אתם צריכים. בסדר, אז אין לי בעיה. תגידי לי כמה זמן. אתה רוצה שאני אדון על זה ביום ראשון? לי אין בעיה. כאן להצבעה בשבוע ועדת שרים. נכון. בסדר, אין לי בעיה שתעלי את זה שבוע, שבועיים. היא מסכימה, גם השרה מסכימה וגם המציעה מסכימה. שנקבע את זה. אוקיי. בסדר, אבל תעלי את זה לסדר היום. מירב, זה לא אחריות שלי לשים את זה לסדר, מה את צריכה לשים את זה? אוקיי. טוב. שרה רוצה לומר עוד משהו? לא, רק שאני אדון, כן? אין שום הבטחה אם כן או לא, רק... שזה יעבור לוועדת שרים ויוחלט. בסדר, תודה לשרת המשפטים, תודה למרב מיכאל. אם כן, הצבעה במועד אחר.
בהסכמת הממשלה וגם המציעה. הצעת חוק השידור הציבורי, תיקון